ורבותיי, מי שומע שישנם אנשים, אני לא רוצה לקרוא בשם, שהולכים מבית לבית, משביעים ומקללים חס ושלום מי שלא יצביע להם, מי שלא יצביע לטובת הרשימה שלהם. דעו לכם שעל פי דין תורה, השבועה שלהם זה לא שבועה. כבר אמרנו בליל כיפור, נדרנה לא נדרה, שבוענה לא שבועה. שום דבר. ואני אומר, הצד יותר טוב, כולם מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם. ואם יש איזה כללות, הקדוש ברוך הוא יהפוך את הכללה לברכה, כמו שהפך כללתו של בלעם, הפך אותה לברכה, כי אהבך השם אלוהיך. חזקו ואמצו רבותיי, אל תראו ואל תחתו. בסופו של דבר, בסיום דבריי, אני רוצה לברך את הנפגעים מצבא ישראל אשר נפגעו לצערנו הרב בזמן האחרון. אני עושה להם מי שברך ואתם תענו אחריי אמן. מי שברך לאבותינו הקדושים והטהורים אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, ישראל, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את כל חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו בכל מקום שנמצאים. הקדוש ברוך הוא ישמור צאתם ובואם לחיים טובים ולשלום, וישלח רפואה שלמה לכל הנפגעים מחיילי צבא הגנה לישראל. הקדוש ברוך הוא ירפאם רפואה שלמה וקיים בהם בכלל שכתוב ועבדתם את אדוני אלוהיכם וברך את לחמך ואת מימיך והסירותי מחלה מקרבך בורא ניב שפתיים שלום שלום לרחוק ולקרוב אמר השם ורפאתיו. והשם ישלח להם רפואה שלמה, ישלח לזה טוב וכל זה.